אז מה הם שלושת הטיפים הסודיים שאני אישית מיישמת עם הכלבים שלי כשאני עובדת באילוף כלבים או אימון כלבים שמובילים להצלחה ומוטיבציה עם הכלבים? היום אני רוצה לפתוח לכם איך אני עובדת עם הכלבים שלי ומה הם שלושת הטיפים או העקרונות או המפתחות או איך שתרצו לקרות להם להצלחה, לככה שהכלבים שלנו יקשיבו לנו, יהיו מאוזנים וירצו לעבוד איתנו. אז טיפ מספר ראשון שהוא הכי חשוב, הוא הבסיס של הבסיס שממנו אנחנו מתחילים, חברים, זה בנייה של קשר עם הכלב שלנו. חשוב להבין שכל עוד לא נוצר, באנגלית זה נקרא בונד, אוקיי? אבל כל עוד לא יצרנו את הקשר הזה עם הכלב שלנו, יהיה לנו מאוד מאוד קשה לנסות לעבוד או לצפות לבנות משהו שהכלב ירצה להיות איתנו ויעבוד. עכשיו, איך בונים את הקשר הזה? כי קשר זאת מילה מאוד מאוד גדולה ורחבה שאנחנו אומרים. אז איך בתכלס אנחנו עושים את זה? אז האמת היא שזה מאוד מאוד קל. לפני שאנחנו בכלל רצים לאלף את הכלב, אני רוצה שנתחיל לבנות את הקרבה. ואיך אנחנו בונים את הקרבה? אנחנו בונים את זה תוך כדי תשומת לב לכלב, תוך כדי יצירת חוויות שהכלב שלי אוהב. למשל, אם אני יודעת שהכלב שלי מאוד מאוד אוהב לטייל באזורים חדשים, או בקיץ שאנחנו הולכים לים, או ללכת להסתובב באיזשהו פארק, או לרחרח איזשהו דשא, או איזשהו מקום שאנחנו יכולים להיות ביחד, אני רוצה ללכת למקומות האלה כמה שיותר. חטיפים, אוכל, חברים, אנחנו מדברים על זה המון, על מה החשיבות, נכון, של להכיל את הכלבים כמה פעמים ביום, כי בעצם אני רוצה שהכלב שלי ילמד שטניה שווה אוכל. טניה שווה אוכל, אני רוצה להתחיל לעשות את זה הרבה יותר, אני רוצה להבין מה מניע את הכלב שלי בשביל שאנחנו נוכל להתחיל לייצר את כל הרגעים האלה של הביחד. אז למשל, אם הכלב שלי מאוד מאוד אוהב צעצועים, אוקיי? מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו יכולים לקנות פאפירול, אנחנו יכולים לקנות כדור, אנחנו יכולים לצאת לשחק בחוץ, ואם ממש ממש חם בחוץ, אנחנו יכולים גם לשחק בבית, נכון? אנחנו אפילו לא חייבים ללכת החוצה, אבל להתחיל לייצר את הקשר והשפה הזאת והדינמיות בינינו לבין הכלבים שלנו, של עוד ועוד חוויות שאנחנו עושים ביחד. חברים, מי שרוצה גם קישורים לצעצועים, שמה פה, זה יהיה גם למטה בתיאור וגם בתגובה הראשונה, צעצועים מעולים שאפשר לשחק עם הכלבים שלנו שהם מתים עליהם, אוקיי? החל מפפירולים, כן, אני יודעת שהצעצוע הזה לא נראה הכי סקסי, סליחה על המילה, אבל זה צעצוע שכלבים פשוט מתים עליו, ומאוד מאוד כדאי שלכל אחד מאיתנו יהיה אחד בבית. וכמובן כדורים, מה לעשות, רוב הכלבים שלנו אוהבים כדורים, אז כל זה יהיה בפנים. צעצועי חשיבה, אוקיי? אם הכלב שלי מאוד מאוד אוהב אוכל, לצורך העניין. אז חוץ מלמשל, סתם להשאיר לו איזשהו צעצוע, אני יכולה להתחיל להחביא חטיפים בבית, נכון? ואז הכלב שלי בעצם יודע שיש לנו פה עוד פעם איזשהו משחק ואינטראקציה בינינו, של אני מחביאה לו דברים שהוא מאוד מאוד רוצה, ואז הוא הולך לחפש אותם, נכון? אנחנו מתחילים עוד פעם לעבוד על הריקוד הזה של הדואט שאנחנו בונים ביחד, בשביל שהכלבים שלנו ייצרו איתנו קשר שהוא כמה שיותר עמוק, ושהם ירצו כמה שיותר להיות איתנו. אז אחרי שאנחנו עבדנו והתחלנו לבנות את הקשר, ואנחנו רואים שהכלב שמח כל פעם שאנחנו נכנסים הביתה, ומחפש אותנו גם בטיול, אנחנו מגיעים לשלב הבא, נכון? בשלב הבא אנחנו רוצים להתחיל לעבוד על אילוף, כי אנחנו רוצים לאלף את הכלב, כי אולי אנחנו רוצים שהוא ידשב ארצה, שהוא יבוא אלינו אם אנחנו משחררים אותו בחוץ או בגינות כלבים, נכון? אז איך עושים את זה, חברים? פה זה טיפ מספר 2 שהוא סופר חשוב, וכל הלקוחות שלי יודעים שתמיד, אבל תמיד, כשאנחנו מתחילים לעבוד על פקודות חדשות, חייבים להתקיים שתי תנאים, אוקיי? ושתי התנאים האלה זה קודם כל שהכל נעשה בצורה חיובית. כי כרגע אנחנו נמצאים במקום של למידה, אוקיי? אני מלמדת את הכלב שלי מה אני רוצה שיקרה, ואיך להתנהל. אנחנו מתחילים לבנות את כל זה בצורה שאפילו סוג של משחקית. מי שרוצה, גם יש בקורס של היסודות לאילוף, אנחנו מפרטים שלב אחרי שלב אחרי שלב, איך בונים את כל הדברים האלה מאפס. כמובן שגם פה, עוד פעם, הקישור נמצא גם בתיאור וגם בתגובה הראשונה, אבל מאוד חשוב שנעבוד בצורה חיובית. עכשיו, זה שאנחנו עובדים בצורה חיובית, חברים, זה לא מספיק. זה שיש לי חטיפים, זה לא מספיק, כי אם אנחנו עובדים במקום שהכלב שלי מתוסכל, הכלב שלי לא מבין מה אני רוצה ממנו, הכלב שלי לא איתי, אנחנו לא עושים בזה שום דבר, כי תחשבו שאנחנו בעצם במצב הזה עובדים על ניוטרל, נכון? אז מאוד מאוד חשוב
לשים לב שבעיקר כשאנחנו בונים סשנים של אילוף בהתחלה, זה עובד ממקום של מוטיבציה. אנחנו נמצאים באזור שהכלב נמצא איתנו ורוצה לעבוד. למשל, אם יש לי כלב שהוא סופר אנרגטי, ועכשיו הוא עסוק בכל דבר אחר, אז אולי קודם כל אני רוצה לפרוק לו אנרגיה, ואחרי שהוא טיפה יותר נרגע, אני אתחיל לעבוד איתו. אם עכשיו אנחנו יוצאים החוצה ויש מלא גירויים ויש לי חטיפים שיכול להיות שפחות מעניינים את הכלב, כנראה שגם פה זאת לא הסביבה שכדאי שנתחיל לעבוד על הדברים האלה. במקרה הזה אולי עדיף שניכנס הביתה או שנעבוד מתחת לבניין, נהיה באזור שהכלב שלנו מרגיש הרבה יותר בנוח ורוצה לעבוד איתנו, חברים. אז שתי עקרונות שמאוד מאוד חשוב שיתקיימו, לא משנה איזה פקודה אנחנו מלמדים את הכלב, כמו שאמרנו קודם, זה שאנחנו עובדים בעזרת חיזוקים חיוביים כשאנחנו בונים פקודה בפעם הראשונה, ושלכלב שלנו יש מוטיבציה ורצון לעבוד. אם הגענו לנקודה שהכלב שלנו מתוסכל, זה אומר שאנחנו הלכנו רחוק מדי, כי מה שהכלב שלנו יזכור בסוף כל האימון הזה, זה לא איזה כיף היה ועשינו ביחד דברים והתחברנו, זה הנקודה הזאת שפשוט הוא לא רצה להיות שם. ופעם הבאה שנגיע לאימון, זה יכול להתחיל מאותו המקום, ואתם תראו איך לאט לאט, במקום שזה יעלה, והכלב שלנו רוצה לעבוד וללמוד דברים חדשים, זה ילך וידעך. אז מאוד מאוד חשוב, שתשימו לב לשתי הדברים האלה. והטיפ השלישי, שגם הוא סוגר את הכל ביחד, והוא מאוד מאוד חשוב, הכלב שלנו, בשביל שהוא ירצה לעבוד איתנו, בשביל שהוא יקשיב לנו, ובשביל שהוא יחפש אותנו, חייב לפתוח בנו, חברים, אוקיי? זה לא מספיק שבנינו קשר, וזה לא מספיק שאנחנו עובדים על פקודות, אנחנו צריכים שיהיה פה אמון, כי ברגע שיש ביטחון ואמון של הכלב, זה מתי שהכלב ירצה ללכת אחרינו בעיניים עצומות, לא משנה מה קורה. ואיך אנחנו בונים את הביטחון הזה אצל הכלבים שלנו, ואיך אנחנו גורמים ליצירה הזאת של האמון. אז דבר ראשון, חברים, סופר סופר חשוב, זה שאנחנו לא עובדים בצורה של שוחד, אוקיי? לצורך העניין, אם לא בנינו עדיין אליי, ועכשיו אנחנו נמצאים בגינת כלבים, והכלב שלי רץ ונהנה, ואני רוצה עכשיו לשים עליו רצועה וללכת הביתה, זה לא השלב להוציא חטיף, שהכלב שלנו יבוא אלינו, כי הוא ממש רצה את החטיף, לשים עליו את הרצועה וללכת הביתה. לא ככה בונים אליי. מי שרוצה קישור לאיך באמת בונים אליי שעובד, אני מצרפת פה למעלה סרטון. אחרי שאתם מסיימים לראות את הסרטון הזה, כמובן שאתם מוזמנים ללכת ולהבין איך בונים אליי נכון, אבל זה דברים שמאוד חשוב שנשים לב אליהם. דבר קלאסי נוסף שאני רואה את זה, חברים, זה גינות כלבים. אוקיי? נכנסתם לגינת כלבים. אם אתם רואים שהכלב שלכם לא נהנה בגינת כלבים, לא רץ לשחק, הולך כל הזמן לשער, או יושב כל הזמן לידכם, אתם בתור בעלים אמורים לזהות את הנקודות האלה, ולצאת עם הכלב החוצה, כי אין שום סיבה ושום מטרה לשבת בגינת כלבים, אם אתם עסוקים בטלפון ויצאתם לנוח, והכלב דבוק למקום שהוא לא רוצה להיות בו. אז שימו לב שאתם מביאים לכלב שלכם את הביטחון הזה, בזה שאתם רואים ומצליחים לקרוא מה הוא מסמן לכם ומה הוא רוצה, ותנסו ליישם את הדברים האלה. אם אתם רואים שלמשל הכלב כרגע לא רוצה ללכת לאנשהו, כי הוא מפחד, כי הוא לחוץ, במקרה הזה במקום שנייה להישאר בסיטואציה, חברים, תעשו פרסה, תנו לכלב שלכם את התחושה שהוא שולט במה שקורה ואתם עומדים מאחוריו. זה מאוד מאוד חשוב. אז אחרי שהבנו את שלושת הטיפים האלה שהם כל כך חשובים, הדבר הבא שאני רוצה שנדבר עליו זה איך אנחנו יכולים לעשות את החיים של הכלבים שלנו טובים יותר, לעשות אותם מאושרים יותר, בריאים יותר, ובתקווה גם להאריך להם את החיים. אז בואו ניפגש בחמש טיפים שאנחנו חייבים ליישם.